טוב, אז מה שאני רוצה לעשות כרגע זה לדבר על השבוע שהיה לנו בתיק 2020, בתיק מניות 2020. ככה, אז תראו, אפל הוסיפו לנו עוד 31 דולר למניה, פייסבוק הוסיפה עוד 43 דולר למניה, והטיסו לנו את התיק והצועה לשיא חדש. חברים, אנחנו ב-9.4% רווח עם כמעט 7,000 שקל על התיק. ואם אנחנו הולכים להוסיף לזה את הדיבידנדים שקיבלנו ואת העסקה שסגרתי על מדיטכניקה, אנחנו עוברים את 10% רווח, ואנחנו שוברים שיא חדש פה בתיק. כמובן שמפה הכל פתוח. מאוד מאוד חשוב להבין שהכל יכול לזוז מפה למעלה וגם למטה, כן? אני צריך להיות מוכנים לזה. ואפשר לראות שהשבוע הזה היה ממש ממש חזק. השבוע הזה, שימו לב, שהתחיל ב... התחיל בתאריך. התחלנו עם מסחר פה בשלישי לחודש, אז השבוע, שימו לב, רק השבוע עשינו 2% למעלה, ובשקלים עשינו 1,500 שקל רווח. אוקיי, אבל כמובן שהכל מפה פתוח, ו... תראו איזה עניין נוצר לי פה, זה בעיה, אבל זה גם לא בעיה, אני לא יודע מה בדיוק לעשות עם זה. פייסבוק הופכת להיות להחזקה מאוד מאוד משמעותית, אפילו יותר מידה משמעותית בתיק. כרגע היא 12.5% מהתיק, מתיק מניות 2020. אוקיי, ומבחינת שיאים, שימו לב, השיא האחרון היה בעשירי לשישי. 10.6.2020, לפני חודשיים היינו ב-6,500 שקל רווח, כולל הפוזיציה הסגורה, וכרגע אנחנו ב... שימו לב, אנחנו ב-7,500 שקל רווח בערך. אוקיי, אז שיאים חדשים. משהו שאני רוצה להגיד לגבי שיאים. שיאים יכולים גם לשבר, ואז לשבר, ואז לשבר, ואז לשבר. אני אתן לכם עכשיו דוגמה למדד ששובר שיאים. פעם אחרי פעם אחרי פעם, וזה כולל תיקונים, כן? סתם נתן לכם דוגמה למדד ה-S&P, S&P 500. אוקיי, אנחנו נלך על תעודת הסל, ספיידר, וניקח אותה אחורה, ניקח אותה אחורה מקסימום. בגדול, שיאים במניות זה רק מספר, כן? זה יכול להמשיך לעלות ולעלות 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 ולעלות. אני אתן לכם דוגמה, תראו את המדד הזה, כן? היה לנו פה את המשבר של משבר ה.com, משבר פיננסי, ואז אנחנו שוברים ושוברים ושוברים. אבל אם אנחנו נלך אחורה עוד ועוד ועוד, אתם תראו ששני הגבעות האלה מאוד מאוד קטנות. אני אתן לכם דוגמה, אני יכול לחפש את זה, תראו, historical, history, history chart, אני רושם את זה גרוע, history chart of the S&P, בואו אפילו נלך על הדאו ג'ונס, אולי תיתן לנו עוד הרבה אחורה. תראו ששיאים זה רק עניין של מספר, כן? אוקיי, אז תראו את זה. הדאו ג'ונס ב-1985 היה על 1300, היום אנחנו על, שימו לב, אנחנו 29,000, כמעט 30,000. אוקיי, אז שיאים סופם להישבר, כן? למרות שהדרך היא רצופה במאמורות, כן? אבל שיאים בסופם להישבר. אז כל C בסופו של המשבר, כמובן שיש לנו תנודתיות גבוהה, וככה גם יהיה לנו בתיק שלנו. בואו נחזור לתיק. אוקיי, אז בואו נעשה איזה סיכום לגבי התיק, לגבי השבוע הזה. בואו נראה, אנחנו עם אפל עם כבר 70%, פייסבוק עם 53%, אמיר שיווק עם 51%, אלפה בצי. וולט דיסני שמתחילה להיות מעניינת עם 26% כבר רווח, סאנו, פפסיקו, ויש לנו כבר את, יש לנו את ונגארד, שגם מתחילה להיות חיובי.
ובמפסידות יש לנו סלע עם הפסד רציני מאוד, גולן עם הפסד קטן יותר, וכרמית 3M, שגם אני מאמין ש3M גם תתחיל להתאושש לנו, כנראה, אני לא יודע. זה לגבי העניין של התיק שלנו, אנחנו בשיא חדש, שוב, הכל פתוח מפה, אבל כנראה שאנחנו הולכים לחודש אוגוסט חיובי, כנראה, כנראה. זה לגבי העניין הזה, לגבי החזקות שלנו, פייסבוק, החזקה הגדולה ביותר בתיק, אחרי זה יש לנו, בוא נראה מי החזקה, החזקה השנייה הגדולה ביותר, אני חושב שזה גוגל, חושב, וגוגל, אני חושב, כן, עם 6.3, אחרי זה, החזקה הגדולה, יש לנו את פפסיקו, אוקיי, אז זה לגבי התיק, זה לגבי התיק, ומה אני מסתכל כבר לשבוע הבא, מניות שמעניינות אותי, למונייד. אני מתחיל להתעניין בהשקעה הזאת. האמת שאם היא תהיה במחיר קצת יותר זול, למרות שקשה מאוד למצוא מניות כאלה במחיר זול, כן, שימו לב שהיא נכנסה להנפקה באזור הזה, אזור הזה של 69, עלתה ל-85, ירדה לפני ממש כאילו שבוע, ירדה ל-56, אז מה שאפשר לעשות עם חברות כאלה, שימו לב, אני רוצה לקרוא קצת על למונייד פה איתכם, זאת חברה שהולכת, בוא נגיד היא רוצה, כן? היא רוצה, יש ממנה ציפיות, שהיא הולכת לשבש את התחום השמרני שנקרא ביטוח, והולכת כנראה לשנות את תעשיית הביטוח, זה מה שמצפים ממנה, אני לא יודע, אם זה הולך לקרות, אבל זה יכול להיות מעניין. בואו נקרא קצת על הלמונייד. למונייד. היה פה זה עניין שרציתי לקרוא. אוקיי, אני פשוט אשים לכם את הכתבה הזאת, כתבה מעניינת, מביז פורטל על למונייד, ואם יצא לכם לקרוא עליה, אז אחלה. אוקיי. כן, אז יש פה משקיעים רציניים שנכנסים להשקעה, כל מיני, יש לנו פה את... אוקיי, אני עכשיו, אני לא מצליח לעלות על זה בדיוק, אבל אני אשים לך את הכתבה הזאת לגבי למונייד, זה חברה שאני עוקב אחריה, ומתחילה להיות מעניין בתור חברה שהולכת לשבש את תעשיית הביטוח, הולכת להיות מעניינת מאוד. כן, אבל כמובן, שימו לב, השקעה בחברה כמו למונייד, כן, הולכת להיות נודעתית מאוד, הגרף הולך פה לזנק ולהתרסק במספרים גדולים, מדבר על עשרות אחוזים, כן? ואני לא מאמין שזה השקעה לטווח קצר, אני מאמין בהשקעות כאלה, לקחת את זה קדימה שנים, מי שחושב שזה לטווח קצר, כנראה שהולך לאכול פה, מכות קשות של עשרות אחוזים למטה ולמעלה, ונגיד אם אתם רואים את החברה הזאת, עולה פתאום בעשרות אחוזים, אתם רוצים להיכנס, היא טיפול בעשרות אחוזים, זה יכול להיות נפילות קשות. זה לגבי למונייד, אוקיי? זה לגבי למונייד ולגבי התיק שלנו, אז ככה, אז בואו נעשה סיכום. סיכום, אז דיברנו על התיק, דיברנו על מה עושות לנו אפל ופייסבוק, מטיסות לנו את התיק למעלה עם עליות רציניות השבוע. כן, ודיברנו על ה-C שאנחנו שוברים פה בתיק, כן, עולים כמעט ל-10% פלוס רווח, החל מאזור של ינואר פברואר, וזהו. ודיברנו על למונייד, חברים. תגידו לי מה אתם חושבים על למונייד, כן, תגיבו לי למטה, נראית לי מעניינת, ואני אתחיל קצת לפתוח את התודעה עליה, לקרוא קצת, לראות קצת סרטונים על מה היא עושה,
מאוד מאוד, מאוד מאוד חשוב להבין שהיא עדיין חברה מפסידה. כן, אני סתם ככה ניכנס פה לדוחות שנייה. למונד, אפשר לראות. אפשר לראות שההכנסות, שימו לב להכנסות, גם אפילו ההכנסות ירדו. היא בטח הולכת לדווח עכשיו, כי זה, כן, היא הולכת לדווח בקרוב. או שלא, הפרסום האחרון היה בשמיני לשישי. אוקיי, אז היא כנראה תדווח, בוא נראה, כי זה, אני רואה פה הכנסות, ברבעון ראשון, כן, זה רבעון ראשון של 2020, ואני רואה שיש פה הפסדים, עדיין היא מפסידה בגדול, אז יהיה מעניין לראות אותה, חברה מעניינת, זהו לגבי זה. טוב, אז אמרנו, למונייד, טיק, פייסבוק, אפל, חברים, אנחנו בסיק הרי, כמובן שהכל מפה פתוח, אפס ציפיות, כן, ושיאים נשברים, למעלה ולמעלה ולמעלה, אבל יש לנו גם תקלות בדרך, ותהיו מוכנים עם מזומן בחוץ, לקנייה של החברות שאתם אוהבים, העסקים שאתם בדקתם כבר. זהו חברים, עד כאן הסרטון הזה ששבוע קסום.